שלום, ברוכים הבאים לוובינר של הטמעת רשתות במערכות אמבדד. שמי לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, והיום אני רוצה להראות לכם איך גם אתם יכולים לפרוס את הרשת שלכם על חומרה, בלי להיות מומחה בתכנות. אתם מוזמנים לשאול שאלות באמצעות הכפתור של ה-Q&A שנמצא בתחתית של המסך, ואענה בסוף הוובינר. היום אנחנו הולכים לענות על השאלות הבאות. מה הכוונה כשאני מדברת על פריסת רשתות על מערכות אמבדד? כלומר, מתי אנחנו עושים את זה ולמה שאנחנו נעשה דבר כזה? ואז מה האתגרים שאנחנו נרצה לעשות כאלה ואיך אנחנו יכולים להתמודד איתם? איך מטלאב, איך הכלים של מטלאב יכולים לעזור לי בתוך התהליך הזה של פריסת רשתות? ומה הביצועים בעצם שאני אקבל כשאני אשתמש במטלאב? אז בואו נתחיל. לפני שנדבר על הפריסה של הרשתות, אני רוצה לדבר קצת על התהליך השלם כשאנחנו מפתחים רשתות. השלב הראשון זה בעצם השלב של הפיתוח של הרשת, האימון של הרשת, הדיזיין בעצם של הרשת, שאנחנו עושים ואנחנו בונים אותו, שזה יכול להיות במדלאב או בסביבה אחרת. בשלב השני אנחנו בעצם עושים אינטגרציה של הרשת שלנו עם האפליקציה, זאת אומרת עם המוצר השלם, יכול להיות pre-processing או post-processing, ואז כשהמוצר עובד אנחנו רוצים לפרוס אותו למערכת embedded שהיא תעבוד בצורה stand-alone. אז בואו נסתכל שנייה על השלב הראשון. בשלב הראשון אנחנו יכולים להתחיל לעשות דיזיין של רשת בתוך מטלאב ולאמן אותה בתוך מטלאב. אז אנחנו, יש לנו כלי אינטראקטיבי שמאפשר לבנות בצורה אינטראקטיבית את הרשת. אנחנו מאמנים על המחשב שלנו או על חומרות אחרות ואנחנו מקבלים רשת מאומן. אנחנו גם יכולים להשתמש בסביבות אחרות כדי לבנות ולאמן רשתות. ובאמצעות ONNX אנחנו יכולים לייבא מודלים שונים ולהכניס אותם רשת מאומן לתוך מטלאב. הרבה פעמים אנחנו לא צריכים להתחיל מההתחלה ולבנות רשתות, אנחנו יכולים להשתמש ב-reference model, זאת אומרת ברשתות מפורסמות ומאומנות שקיימות בתוך מטלאב. אז באמצעות פקודה אחת אנחנו בעצם מייבאים רשתות כמו AlexNet, ResNet, YOLO, SqueezeNet וכו' וכו'. אז כשאנחנו מאמנים בעצם רשתות, אנחנו יכולים לבחור לרוץ על CPU, על ה-GPU שיש לנו על המחשב. אם יש לנו GPU, המטלאב תאמן את הרשת באופן אוטומטי על GPU. אנחנו גם יכולים לבחור לאמן את הרשת על כמה GPUים כדי בעצם לקצר את הזמן של האימון, או שאנחנו יכולים להשתמש בחוות מחשבים, שזה יהיה אצלנו, או השרתים או השירותים של ענן, כמו למשל באמזון או במייקרוסופט, ולהשתמש ב-GPUים שלהם. כל הדברים האלה אנחנו עושים באמצעות פקודה אחת בתוך מטלאב, או בפלאג של האוטו, מולטי GPU, או של פרלל. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים בעצם את הפרלל קומפיוטינג טולבוקס, ובצורה די אוטומטית אנחנו מריצים ומאמנים על סביבות שונות. כל הנושא הזה של הדיזיין של הרשתות ואיך אנחנו מאמנים והסוגים שונים של רשתות, אנחנו עשינו בעבר מגוון תכנים וובינרים שאתם יכולים למצוא ביוטיוב, ושכאן אני שמתי לכם את הכישורים לנוכחותכם. אז בשלב השני אנחנו עושים אינטגרציה של הרשת שלנו עם השאר של האלגוריתם. אז זה יכול לכלול בעצם טאסק של pre-processing, זאת אומרת שאנחנו עושים ניקוי רעשים, זה יכול להיות כל מיני תהליכים של עיבוד תמונה, וזה יכול להיות למשל לפעמים חילוץ פיצ'רים. בפוסט-פרוססינג אולי אנחנו נרצה לבצע איזו פעולה בעקבות בעקבות החיזוי או האינפרנס של הרשת, והרבה פעמים אנחנו לא נשתמש רק ברשת אחת, אנחנו יכולים להשתמש בכמה רשתות. למשל, אם אנחנו עבור בתחום של הרכבים אוטונומיים, אם אנחנו רוצים לזהות גם את הנתיב וגם את הרכבים שנמצאים על הכביש, אנחנו יכולים להשתמש בכמה רשתות. זה הדוגמה הזה, אנחנו נראה בהמשך הוובינר איך אנחנו לוקחים בעצם את היישום הזה ופורסים את הרשתות על הג'טסון.
ובשלב הסופי והאחרון, אנחנו נרצה לקחת את הרשת, ולא להשאיר אותו על המחשב, אלא לשתף עם אנשים. זאת אומרת, או להריץ בסביבה אחרת, או להריץ בחומרה נוספת, בצורה סטנדלון. אז זה יכול להיות על הדסקטופ, או על כל מיני מחשבים, על דסקטופ שלי, דסקטופ אחר. זה יכול להיות בחוות מחשבים, או שזה יכול להיות בתוך ענן. במקרה הזה, בעצם אנחנו רוצים להנגיש את הרשת, זה יכול להיות באמצעות לינק או אתר, ובעצם נותן איזה שירות של האלגוריתם שלנו. האופציה השנייה זה בעצם להטמיע את הרשת שלנו על חומרה. למשל, ה-NVIDIA Jetson זה לוח של NVIDIA שכולל GPU ו-CPU, ושמאפשר בעצם להריץ את הרשת בצורה סטנדלון בחומרה נפרדת. עוד חומרה שהיא מוכרת זה הרסברי פאי, שבעצם מאפשר לנו להריץ את הרשת שלנו על CPU באמצעות חומרה זולה, או יש עוד כל מיני מערכות אמבדד. אז היום אנחנו נתעסק בעצם באופציה השנייה של להריץ רשתות בחומרות, אבל אם אתם מעוניינים ליצור באמצעות MATLAB Coder, Code-C, כדי לרוץ על חוות מחשבים, על ענן או על דסקטופ בצורה, ולנתק את היישום שלכם, את האלגוריתם שלכם מתוך MATLAB, אתם מוזמנים לראות את הוובינר שעשינו על איך לייצר את ה-Code-C מתוך MATLAB. בוובינר הזה אנחנו עוברים על התהליך, על ה-workflow, מה השיקולים שלנו, מה האתגרים, ומה השיטות אופטימיזציה כדי לקבל קוד מאובטם. אבל אם אנחנו מסתכלים על התהליך כשאנחנו מדברים מבחינת החומרה, יש אתגרים נוספים שהם מעבר לייצור קוד. אפשר לראות פה שיש כמה שלבים כדי להגיע לחומרה. הדבר הראשון, אנחנו בשלב הראשון עושים בדיקה שהמערכת של האלגוריתם של עובד כמו שצריך בתוך MATLAB על המחשב שלנו. השלב השני, אנחנו נרצה להשתמש ב-GPU שיש לנו על המחשב, ולבדוק ולהאיץ את הביצועים. אנחנו עדיין בתוך MATLAB בשלב הזה. בשלב השלישי, אנחנו נעבור ל-C או ל-C++, אנחנו נרצה לנתק מ-MATLAB. כבר בשלב הזה, אנחנו צריכים לעבור לשפה אחרת, לספריות אחרות, ל-Low-Level API. ובעצם בשלב הרביעי אנחנו נרצה להטמיע את האלגוריתם שלנו על חומרה. אנחנו נרצה לעשות בדיקות, לבדוק אם האלגוריתם שלנו רץ בריל טיים, נשתמש בספריות אחרות מאופטמות עבור ספציפי החומרה שאנחנו בחרנו, ונרצה לעשות אופטימיזציה כדי שזה יתאים לחומרה הספציפית הזאת. אז בעצם האתגרים הם לעבור מסביבה לסביבה, לתרזק את הסביבות השונות. זאת אומרת, ברגע שאני ארצה לעשות את ההליך הזה שוב, אנחנו נצטרך לשנות את כל אחד מהשלבים האלה, לתרזק את הסביבות, ובעצם כל פעם שאני ארצה לעבור לחומרה אחרת, אז התהליך הזה יהיה שונה עם ספריות אחרות ועם בדיקות אחרות ועם סביבות אחרות. אז הפתרון לאתגרים האלה זה להשתמש ב-MATLAB Coder וב-GPU Coder כדי להטמיע את האפליקציה שלכם על חומרה. מה זה אומר? ה-GPU Coder מאפשר לייצר קוד CUDA מתוך האפליקציה או האלגוריתם שיש לנו ב-MATLAB, והקוד הזה הוא stand-alone ומאפשר לרוץ על GPUים של NVIDIA, ומשתמש בספריות מאופטמות עבור Deep Learning, כמו TensorRT ו-QDNN. המטלאב קודר מאפשר לייצר קוד C או C++, שמאפשר לי לרוץ ב-CPUים של אינטל או של ARM, וגם כאן אנחנו עושים שימוש בספריות המאופטמות עבור Deep Learning. קיימים שני תהליכים שונים שאני רוצה להפריד. הראשון הוא לקחת ולהטמיע אך ורק את המודל שלנו, דבר שנקרא Inference Engine Deployment. השני זה להטמיע את האפליקציה השלמה, שכולל pre-processing ו-post-processing. אז בשלב הראשון אנחנו נסתכל רק על הפריסה של הרשתות, על החומרה. פה אני שמתי את השלבים של ההטמעה. הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות זה לייצר קוד עבור המודל שהאמנו בתוך MATLAB. אנחנו נעתיק את הקוד שאנחנו הרגע יצרנו לתוך הלוח, את
בתור החומרה, אנחנו נקמפל את הקוד על החומרה, ונשתמש בפונקציית main כדי בעצם לייצר exe ולהריץ את הקוד. אז איך זה נראה? אנחנו ניקח דוגמה של זיהוי הולכי רגל, ואנחנו נרצה להריץ על רסברי פאי לקבל את התוצאה. אז אנחנו פותחים את MATLAB, ובעצם בואו נסתכל על מה אנחנו צריכים לעשות. הדבר ראשון, אנחנו מעלים פה בלואוד של PEDNET, Pedestrian Network, את המודל שהאמנו. אנחנו מטרגטים את בעצם את הארם, ואנחנו משתמשים בפקודה של CNN CodeGen. בצורה כזאת אפשר לראות, כשאני עושה את הדבר הזה, אני מקבל בעצם קבצי C, קבצי CPP, קבצי HPP, ואנחנו, אם אנחנו מסתכלים בעצם על הקוד שנוצר, אפשר לראות שנוצר בעצם את כל השלבים לעשות את האינפרנס של הרשת. אז יש לנו את הפרדיקט ואת הסטאפ ואת הפוסט-סטאפ. אז בואו נסתכל על המיין וידאו, כאילו על המיין שלי. אם אנחנו מסתכלים קצת על הקוד הזה, אנחנו בעצם רואים שאנחנו עושים את הפרדיקט של הנטוורק. כרגע אנחנו מתחברים לרסברי פאי, אנחנו מעתיקים בעצם את הוידאו שעליו אנחנו רוצים לעשות את האינפרנס, בעצם מייצרים את האקזקיוטבל, בעצם מריצים את האקזקיוטבל על הוידאו שלנו, וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מקבלים את הרשת שרץ על הרסברי פאי. אז הדבר הזה היה דוגמה של זיהוי הולכי רגל, אבל אנחנו יכולים להשתמש ביכולות של MATLAB Coder גם עבור דוגמאות של סגמנטציה. פה למשל אנחנו רואים סגמנטציה של תאים בריאים שרץ על CPU של אינטל. ה-GPU Coder מאפשר לי לרוץ על NVIDIA, וכאן אנחנו רואים דוגמה של זיהוי של פגמים על אום שהוא תקין או לא תקין, והרשת שלנו מסווגת את האומים התקינים והלא תקינים, והדבר הזה רץ על מערכת של NVIDIA של הג'טסון. אז זה היה עבור האינפרנס על חומרה. אז מה הביצועים של הקוד שנוצר? MATWORKS משקיעה המון משאבים לאורך השנים בתחום של Deep Learning ושל פריסה של רשתות. אז לאורך השנים אפשר לראות שבשנה האחרונה היה שיפור משמעותי בביצועים. ומה שמעניין פה זה לראות את הביצועים מול סביבות אחרות. אז יש לנו כאן דוגמה עבור ResNet 50 שרץ על ה-CPU. ואפשר לראות שמטלאב מקבל סביבות ה-43 תמונות בשנייה, לעומת סביבות אחרות שמקבלות קצת פחות מחצי. עבור ה-GPU Coder, אותו דבר עם ResNet 50, אפשר לראות שמטלאב מגיע לקצת יותר מ-400 תמונות בשנייה, לעומת TensorFlow שמגיע מעבר לקצת 300. אז בעצם MATLAB מאפשר לי לקבל ביצועים יותר גבוהים מסביבות אחרות. אז MATLAB Coder ו-GPU Coder מאפשר לייצר קוד מתוך האלגוריתם של MATLAB, ולעשות שימוש בספריות של NVIDIA, כמו TensorRT ו-QDNN. ב-CPU של אינטל אנחנו משתמשים ב-MKL-DNN, שזה גם ספריות של Deep Learning, וספריות המאופטמות עבור פלטפורמות של ARM. אז הספריות האלה מעולות עבור האינפרנס, עבור הרשתות האלה. אבל הרבה פעמים אנחנו לא נרצה רק לפרוס את הרשתות, אנחנו נרצה לפרוס את כל האפליקציה שלנו. זאת אומרת, כולל את השלב של הפרי-פרוססינג וכולל את השלב של הפוסט-פרוססינג. אז זה אומר לעשות את הפריסה של כל האלגוריתם שלנו על החומרה. אז אנחנו רוצים להראות דוגמה לתהליך כזה. ניקח עכשיו את הדוגמה של זיהוי נתיב וזיהוי רכבים
באמצעות שני רשתות. הרשת הראשון מבוסס על אקסנט, לעשות את הזיהוי של הנתיבים, ואחרי הזיהוי של הנתיבים נעשה תהליך של פוסט-פרוססינג. הרשת השני מבוסס יולו V2, ונעשה זיהוי אובייקטים כדי לזהות את הרכבים על הכביש, ואנחנו בעצם נקבל את ה-bounding box אחרי השימוש ברשת. אז מה התהליך שלי בתוך MATLAB? דבר ראשון, שאני אבנה את הרשת, אני אאמן אותו ואני אבדוק אם זה עובד כמו שצריך ושאני מרוצה מהתוצאות מתוך MATLAB. השלב השני, שנייצר קוד קודה, ונבדוק את הקוד הזה על המחשב שלי, על ה-GPU שיש לי בתוך המחשב. והשלב השלישי, נראה איך בעצם אנחנו יכולים לקחת את הקוד הזה ולהטמיע את זה על חומרה סטנדלון של ג'טסון גזייבר של NVIDIA. אז בואו נתחיל. אנחנו פותחים את MATLAB ויש לנו את שני הרשתות, Lane Detection Net ו-Vehicle Detection Net. שתי הרשתות האלה נמצאים בתוך MATLAB, הם שמורים. בשלב הזה אנחנו בעצם מסתכלים על הפונקציה. הפונקציה שלי בעצם נקרא Lane YOLO, מקבל את האינפוט, זאת אומרת את הפריימים של הווידאו שלי. אני משתמשת בקודר נקודה Load Deep Learning Network כדי להעלות את הליטון, את הנטוורק שלי לתוך הקודר. אני משתמשת בפרדיקט כדי לעשות בעצם את האינפרנס, וכאן אפשר לראות כמה שורות קוד של פוסט-פרוססינג. אנחנו בעצם מקבלים את הקואורדינטות ועושים תהליך של חישוב. אחרי זה אנחנו משתמשים ברשת השני של הזיהוי רכבים, ואנחנו נשתמש בדטקט כדי לעשות את הדטקציה. גם כאן, אחרי האינפרנס, אנחנו עושים כל מיני שורות קוד של פוסט-פרוססינג, ואנחנו עכשיו עוברים לפונקציה שעושה את האינפרנס. הפונקציה נקרא Lane and Vehicle Detection. אנחנו משתמשים בווידאו רידר כדי בעצם לקרוא וידאו, ואנחנו מעבירים פריימים, ועל כל פריים אנחנו נפעיל את הפונקציה של ה-Lane YOLO, שמכיל את שני רשתות שלי. אז הפונקציה הזאת מאפשר לי בעצם לבדוק את הרשתות שלי בתוך MATLAB. כשאני אריץ את הפונקציה, אני אראה שבעצם הרשתות שלי עובדות, אני רואה את הזיהוי נתיבים, אני רואה את הבאונדינג בוקס של הרכבים השונים בצד של הכביש, וברגע שאני מרוצה, אני יכולה להתחיל לעבור לקוד קודה. השלב השני, אנחנו נייצר קוד. עבור הרשתות אנחנו נשתמש בספריות המאופטמות של NVIDIA, ב-QDNN ו-TensorRT, ועבור האלגוריתם של הפוסט-פרוססינג אנחנו נייצר קוד קודה, שהקוד קודה צריך להיות אופטימלי כדי שאנחנו נוכל לקבל את הביצועים הכי טובים. אז בואו נעבור למטלאב. אנחנו פותחים את ה-GPU קודר, את האפליקציה. בשלב הראשון אנחנו מכניסים את הפונקציה שממנה אנחנו רוצים לייצר את הקוד. בשלב השני אנחנו נותנים את האינפוטים לפונקציה כדי להגדיר לקודר איך לייצר את הקוד. ובשלב השלישי אנחנו בוחרים איזה תוצאה אנחנו רוצים לקבל. כרגע אנחנו בוחרים ב-MAX. MAX זה MATLAB Executable, שזה קובץ שמאפשר לרוץ בתוך MATLAB, ומאחורי זה יהיה קוד C, קוד C++ או קוד קודה. וזאת אומרת שהפונקציה הזאת אני יכולה להריץ אותה מתוך MATLAB. אז כרגע אני רוצה לבדוק אותה בתוך MATLAB, אז אני בוחרת את ה-MAX. ב-More Settings אני יכולה ללכת לסקשן של Deep Learning ולבחור איזה ספרייה אני רוצה להשתמש. ברגע שאני בוחרת TensorRT, אני גם יכולה לבחור באיזה סוג דאטה אני רוצה להשתמש, בדאטה טייפ, ואני חוזרת למסר העיקרי ועושה Generate. אפשר לראות שתוך כמה שניות אנחנו מקבלים קוד C או קוד קודה, ואנחנו מקבלים בעצם את
כל הקבצים שאנחנו צריכים כדי לרוץ בעצם על, על GPU. כאן ה-lane-yolo.cu זה הפונקציה העיקרית שלי, ה-lane-yolo, שאפשר לראות שהכל מוגדר. אנחנו יצרנו קרנלים שמאפשרים לרוץ על ה-GPU, ואם אנחנו גוללים קצת יותר למטה, אז אפשר לראות שאנחנו רואים את הפרדיקציה, את האינפרנס בעצם של הרשת הראשון שלנו, שזה היה הזיהוי נתיבים. וקצת אחרי זה אנחנו רואים גם את הרשת השני. ואנחנו גם רואים את הרשת, את השכבות של עבור של הרשת. כרגע אנחנו חוזרים לתוך MATLAB. הדבר היחיד שאני צריכה לעשות זה לשנות בין שם של הפונקציה של LaneYolo ל-LaneYolo Max. ואני רואה שכבר פה אני רואה האצת ביצועים, כמעט פי 7 בהאצת ביצועים, כשאני מריצה בעצם את הקוד שיצרתי על ה-GPU של המחשב שלי. השלב השלישי זה להשתמש בחומרה בג'טסון של NVIDIA. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו חוזרים לתוך MATLAB, חוזרים לאפליקציה שלנו, והדבר היחיד שאני צריכה לעשות זה לשנות מ-Max לבעצם Executable. אני הולכת ל-Most Settings, אפשר לראות שבאופן אוטומטי יש את ה-Hardware Board שאני יכולה לבחור לטרגט את ה-JSON או את ה-NVIDIA Drive למשל. בתוך ה-Hardware אני צריכה להגדיר בעצם על, את הכתובת של החומרה שלי. כרגע החומרה מחוברת לתוך המחשב, אנחנו מעבירים את הסיסמה ואת הכתובת כדי להתחבר לחומרה עצמה. אותו דבר בוחרים באיזה ספריות אנחנו רוצים להשתמש. וכאן אני יכולה להוסיף בעצם פונקציית main שכתבנו בצורה ידנית כדי להפעיל את הקוד שאנחנו נרצה ממנו שאנחנו נרצה לייצר. אז בעצם אני אקבל executable עם המיין פייל שלי שאני כתבתי, ובשלב הזה אני יכול לעשות generate, לקבל קוד קודה, ואפשר לראות שהקוד מקומפל על הטרגט, זאת אומרת על הג'טסון. אז איך אנחנו מפעילים עכשיו את הקוד שהעברנו, שקימפלנו בתוך על החומרה? אנחנו נשתמש בפקודות של ג'טסון כדי לייצר אובייקט ולהתחבר לחומרה. וברגע שיש לי את האובייקט הזה, אני יכולה להשתמש בפוט פייל כדי להעתיק שם את הקובץ וידאו שלי, ולהשתמש ב-run executable כדי בעצם להריץ על הג'טסון. ואפשר לראות שזה התוצאה שאני מקבלת, שזה בעצם הרשת שפועל על החומרה. אז עבור הייצור רשתות השתמשנו בספריות מאופטמות של NVIDIA, וליצירת קוד קודה אנחנו יצרנו קוד אופטימלי. והתהליך שראינו עכשיו, בתהליך היו שלושה שלבים. השלב הראשון זה לרוץ על ה-CPU, השלב השני זה היה לייצר קוד ולהשתמש בקובץ Max כדי לרוץ על ה-GPU, עדיין בתוך MATLAB. והשלב השלישי זה היה לקחת את הקוד קודה ולקמפל אותו על הטרגט, זאת אומרת על הג'טסון קסאביה. הדבר הזה השתמשתי, כל התהליך הזה השתמשתי באפליקציה, אבל כל קליקים בעצם שעשיתי על האפליקציה, אני יכולה בעצם לתרגם את זה לפונקציות בתוך MATLAB. בתוך האפליקציה עצמה אני יכולה לייצר באופן אוטומטי את הקוד, לשמור את הסקריפט, ובפעם הבאה שאני ארצה לייצר קוד, אני פשוט צריכה להריץ את הסקריפט עצמו. אז ראינו סוג שימוש אחד לשימוש בג'טסון, זאת אומרת אנחנו עשינו את הקומפילציה על החומרה, אבל יש כמה אפשרויות כדי להשתמש בג'טסון. הדבר הראשון, שמתוך MATLAB אני יכולה לגשת לחיישנים או לסנסורים של הג'טסון ולקבל ממנו live feed, וככה אני יכולה לאמן בעצם את הרשת שלי על דאטה שמגיעה מתוך החומרה ולשפר את הביצועים שלי. הדבר השני זה מה שעשינו, אנחנו קימפלנו בעצם את הרשת שלנו על החומרה, וכרגע הרשת עובד בצורה סטנדלונית, בלי MATLAB.
והאפשרות השישי זה להשתמש בפיל, זאת אומרת processor in the loop, שבעצם אנחנו מפעילים את הרשת, שולחים את זה לחומרה, לג'טסון, מריצים את הרשת על החומרה, ומקבלים את התוצאות חזרה בתוך מטלאב, וזה מאפשר לי בעצם לבדוק את ההתנהגות של הרשת שלי על החומרה. אז ראינו כבר את הגרף הזה שה-GPU קודר מאפשר לקבל ביצועים מאוד טובים, אז אני רוצה קצת לשאול איך הוא עושה את זה. איך MATLAB קודר ו-GPU קודר מקבלים תוצאות כל כך טובות מבחינת הביצועים. יש הרבה שכבות של אופטימיזציה שכשאנחנו יוצאים ממטלאב ומגיעים לקוד קודה, אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים, אבל אני רוצה להתמקד בשלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה להשתמש בספריות מאופטמות של NVIDIA. אז עבור הרשת אנחנו נשתמש גם ברשתות של, גם בספריות של NVIDIA, של QDNN ו-TensorRT, שהן הספריות הכי מעודכנות שיש, והספריות גם של אינטל ושל ARM עבור החומרה. הדבר השני, בייצור קוד קודה, אנחנו גם נשתמש בספריות של קודה, שאנחנו יכולים להשתמש ובעצם לקבל קוד אופטימלי, גם עבור הפרי-פרוססינג וגם עבור הפוסט-פרוססינג. האופטימיזציה השנייה זה בעצם האופטימיזציה של הרשת עצמה, אז אם יש לנו כמה שכבות, אנחנו עושים איחוד של שכבות, Layer Fusion, כדי בעצם לעשות אופטימיזציה על החישובים. ובעצם זה מאפשר לי לעשות גם אופטימיזציה של הזיכרון, ולצמצם את המעבר של הזיכרון, ולקבל ביצועים קצת יותר טובים. והשלב השלישי זה בעצם ה-Coding Patterns, אז יש המון פונקציות במטלאב, כמו Infilter, ועם דילייט או קומפ 2 שבאופן אוטומטי משתמשים בסטנסיל קרנל, אבל אם אנחנו רוצים לייצר קוד עם פונקציות שלנו, אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה ידנית באמצעות ה-GPU קודר נקודה סטנסיל קרנל, ובעצם לקבל קוד אופטימלי עבור תמונות. מעבר ל-300 פונקציות במטלאב הן מופתמות לייצור קוד קודה, אז אם זה בא מהאלגברה הלינארית, FFT למשל, אם זה בעולם העיבוד תמונה או בעולם של הרשתות. אז מה שראינו עכשיו זה היה איך לסיים את השלב הזה של התהליך של פריסת רשתות. אז התחלנו בלהסביר טיפה איך אנחנו מאמנים מודלים במטלאב, ושאנחנו יכולים להשתמש בחומרות שלנו בתוך במחשב או בשרתים באמצעות ה-Parallel Computing Toolbox. אנחנו יכולים גם לייבא מסביבות אחרות או להשתמש ברשתות מאומנות. השלב השני זה לעשות אינטגרציה עם שאר של האלגוריתם שלנו. והשלב השלישי זה בעצם להשתמש בקודר או במטלאב קודר או ב-GPU קודר כדי לייצר מהקוד מטלאב קוד C, C++ או קודה כדי להריץ על החומרות השונות. אז אני מקווה שעניתי לשאלות שאנחנו ראינו בהתחלה. זאת אומרת, ראינו למה שאנחנו נרצה להטמיע את הרשתות שלנו על מערכות השונות, מה האתגרים ואיך אנחנו מתמודדים איתם, ואיך המטלאב קודר וה-GPU קודר מאפשרים לתת לי פתרון לתהליך הזה, וראינו שהביצועים שאנחנו מקבלים מהם הם מאוד טובים. אז מה צריך לעשות כדי בעצם להתחיל לייצר קוד? השלב הראשון זה להוריד את ה-support package. Support package במטלאב זה תוסף שאפשר להוריד בצורה חינמית באמצעות ה-Get Hardware Support Package שנמצא בתוך מטלאב. אנחנו בעצם מורידים חבילה שמכילה כל ה-API'ים שאנחנו צריכים עבור החומרה. למשל עבור ה-JetSon, אז אנחנו לא צריכים עכשיו לחפש את הדרייברים בכל מיני מקומות ולעשות התקנות, אנחנו פשוט צריכים להוריד את ה-support package, וה-support package הזה מאפשר לי לתקשר עם ה-JetSon בצורה מאוד פשוטה ומאוד מהירה.
הדבר השני, אנחנו צריכים לוודא שכל הספריות מעודכנות, נכון? כל ה-TensorRT ו-QDNN, כדי לעשות שימוש בהם. הרבה פעמים זה יכול להיות שלב קצת קשה או מורכב, אז בשביל זה יש אפליקציה, היגוי אינטראקטיבי, שאפשר להשתמש במטלאב באמצעות קודר, נקודת check GPU install app, שמאפשר לי בעצם לבדוק את החומרה שלי. זה יכול להיות את החומרה, את ה-GPU שיש לי על המחשב, או זה יכול להיות את החיבור עם הג'טסון, ואנחנו מקבלים באמצעות האפליקציה הזאת דוח מה, אם הסביבה מוכנה לייצור קוד או לא. ברגע שהסביבה מוכנה ושהכל מותקם, אנחנו יכולים להשתמש באחד הדוגמאות בתוך הדוקומנטציה. יש לה המון המון דוגמאות שאפשר לקחת ופשוט שהן מוכנות לייצור קוד. אנחנו פשוט מריצים שלב אחרי שלב ורואים איך בעצם אנחנו מעבירים את הקוד עצמו לקוד C, C++ או CUDA. יש דוגמאות גם עבור ה-GPU קודר וגם עבור המטלאב קודר. באתר שלנו אתם תוכלו גם להשתמש בתמיכה אם אתם בהרזקה, ואנחנו יכולים ללוות אתכם בתהליך הזה. בוובינרים תוכלו למצוא חומרים, המון חומרים על Deep Learning ואיך לעשות בעצם אימון בבניית רשתות בתוך מטלאב. ובבלוג אתם יכולים גם למצוא כל מיני בלוגים, כאילו פוסטים, על דברים טכניים של איך לעשות. ואחד הבלוגים שאני כתבתי זה איך לחבר בעצם את הג'טסון למטלאב ומה אפשר כל התהליך הזה, פקודה אחרי פקודה. אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולקחו קצת על זה. וזהו, ברגע שאתם מחוברים ואתם, יש לכם הכל מותקן, אתם מוכנים לקחת את האלגוריתם שלכם ולהטמיע בחומרות השונות. אז תודה רבה שבאתם, אני מקווה שזה, שלמדתם. אני כרגע אעבור על שאלות שנמצאות בחלק של ה-Q&A.